אפשר לראות במלחמת יום הכיפורים את סיום מלחמת השחרור. ואני אגיד יותר מזה. אני מפה עבור לדבר העיקרי. מאז אין על ישראל איום קיומי מצד המדינות שגובלות איתנו. וכל מי שמוכר לכם הפחדות ואיומים, מוכר סיפורי בדים. אין איום קיומי. הצד השני של זה הוא שמאז יש עלינו קיום איומי אחד ויחיד, וזה הכיבוש של יהודה ושומרון. זה איום על עתידנו כמדינה נאורה ודמוקרטית, זה איום על עתידנו כמדינה עם רוב יהודי מוצק וצביון יהודי, זה איום על המשך קיומנו כמדינה, כמדינת רווחה שוויונית שטובה לכל אזרחיה. וזה האיום שאיתו צריך להתמודד, ויפה שעה אחת קודם. עלינו לסיים את הכיבוש, לא מפני, או לא רק מפני, דאגתנו לפלסטינים, ולא רק מפני שהצדק מונח כולו בצד הפלסטיני. בראש וראשונה עלינו לסיים את הכיבוש כדי להבטיח את עתידנו כמדינה דמוקרטית נאורה ובטוחה עם רוב יהודי מוצק, וכדי להגן על עצמנו מפני השחתה עצמית. זאת תפיסתי לגבי סיום הכיבוש.